שמח, שבת שלום, ברוכים הבאים לבלומפילד. אנחנו פותחים את המחזור ה-15 בליגת 1-0 עם סגנית המוליכה, מכבי תל אביב, שמארחת את הפועל חדרה. בינתיים אבי ריקן עם הכדור החופשי של מכבי תל אביב על מפתן הרחבה, צהובים וכחולים, חדרה ומכבי תל אביב, ואנחנו עם ההזדמנות הראשונה ועם השער הראשון בתוך פחות מדקה. מכבי תל אביב פותחת את המשחק הזה עם שער בזק. איזה גול של סבורית, שעוד לא החלטנו אם הוא אחד משלושת הבלמים או שהוא קו ארבע מגן. לא החלטנו כי היה במטבח ובמטבח מבשלים. גלוך, גיאגון, סבורית, חבל שלא ספרתי את מספר המסירות מרגל לרגל, לפי בין עכשיו זה הולך לקנדיל, מסדר לעצמו מצב של הקבעה, מוצא את יובנוביץ, איזה גול! איזה גול! בשביל להתלהב מהגול הזה צריך לראות את כל המהלך מההתחלה, לספור את המסירות מרגל לרגל עם הקבעה, עם בישול שני במשחק הזה של המגן קנדיל, ונגיחה של יובנוביץ', שער מספר 8 שלו, 2-0 למכבי תל אביב. רצית נר שני של חנוכה, הנה קיבלת אותו. גלוך בתוך הרחבה מכין מצב, הנה השלישי, רמזאבי מספר 7 כובש, שער מספר 7 שלו בעונה הזאת, ומכבי תל אביב מסיימת מחצית אדירה עם 3-0, מלהיב, משכנע. בורארט, צהוב שני, צהוב שני, צהוב שני לשחר פיבן, ישאיר את מכבי תל אביב בעשרה שחקנים. פוקסמן עם הצהוב השני, ואתה יודע, על החלטות כאלה אין עוררין. אתה יודע את מי אני לא רואה עומד ונותן הוראות? את אסף נימני, בשעה שאיביץ' הולך וחוזר ברחבה שלו. העבירה הייתה של זהבי סיטבון שנכנס לשחק במחצית. כן, גם זהבי לדעתי קיבל צהוב. יש מבט של פוקסמן לעבר עבר, עבר קרה לו. עבירה על ריקן לדעתי כאן, עם הרגל הגבוהה הזאת, שים לב, הרגל הגבוהה הזאת שפוגעת, הוא מוציא לו אדום. כן, כרטיס אדום. גיאגון! הנה הפרפה של המשחק הזה, הנה הכינוח של המשחק הזה. שבוע שעבר, 3-4 דקות במשחק מול מכבי בני ריינה. היום הזה הוא מקבל את חולצת ההרכב, והנה הוא כובש את השער הזה. איזה יופי של גול. מזכירים לכם, שתי הקבוצות בעשרה שחקנים, והנה, הנה, הנה החמישי של המגן הימני שרן ייני כובש את השער. 5-0 למכבי תל אביב, ואם באמת באמת מישהו צריך היה לתת את הריבה מעל הסופגניה הזאת, זה האיש הזה. 5-0 למכבי תל אביב אחרי 3-0 במחצית, חמישה כובשים שונים, תצוגת כדורגל נהדרת. מכבי תל אביב מצמדת למכבי חיפה כדי נקודה אחת לפחות ל-48 שעות.